התואר הזה הוא חיבור בין ביזנס, שיווק וטכנולוגיה. הכל במקום אחד. כיף מאוד ללמוד מהמרצים שלנו. הם בעצמם מאוד מחוברים לשטח, הם לא רק מהעולם האקדמי. ואנחנו כסטודנטים אך ורק מרוויחים מזה. אני חושבת שכל מיני שיווק שרוצה להיות רלוונטי, זה התואר עבורו בעולם של שיווק דיגיטלי. בזכות התואר הזה יש לי עבודה היום. אני אגיד את זה ככה, זו המתנה הכי טובה שנתתי לעצמי.